לאט לאט תירגעו, ותראה שאתה קולט אותו במצב, סטודנטים, הייתי מראיינים בראשון השני, לא הוא מראיין. אז בבקשה באמת לא להכתיב. זה לא כדור עשר? הנכס האסטרטגי הזה צריך לדעת לשמור מכל משמר, בשגרה ובוודאי בחירום ובמלחמה. ולשם כך התעצמה המדינה, התעצם צה"ל והתעצם חיל הים בפלטפורמות, ספינות טילים, שזה תכליתם המרכזית. או שזוהי התכלית המרכזית שלהם, הגנה על המים הכלכליים, בגלל שזו ספינה רב-משימתית, היא תדע לעשות עוד כמה דברים מאוד מאוד טוב, אבל בראש ובראשונה, לספק הגנה קרובה לאבסולוטית, לאסדות הגז, בדמות מספר מערכות הגנה, ביניהן כיפה ימית, מערכת מיירטים ארוכת טווח, מקם רב עוצמה, הרבה מאוד מערכות, כולן מתוצרת התעשייה הישראלית. אין עוד ספינה דומה לה, היא ספינה יחידה ומיוחדת במינה, שאנחנו קבענו את האפיון המבצעי שלה בדיוק לפי המשימות הצפויות לה, וכאמור היא ספינה רב תכליתית ויודעת לעשות עוד הרבה מאוד דברים חוץ מהגנה, בין השאר גם להפליג מאוד מאוד רחוק ולייצר עליונות ימית למדינת ישראל בכל מקום שיש אינטרס למדינת ישראל לייצר בו עליונות כזו. I don't think that anyone wants an escalation. Clearly this is not the case with Iran and not with Israel. Israel started this exchange of attacks by attacking Iranian carriers who made their way to Syria. There was an Iranian response. I think that now everyone does understand that there are red lines and are very careful not to cross these red lines, so I don't forecast any further escalation, but on the contrary, some efforts to contain the tension. אין שום בעיה, בסדר גמור. אוקיי.